אז בוקר טוב לכולם. שומעים אותי בסדר? אוקיי. קודם כל, אם יש שאלות, אז תשאלו תוך כדי, לא בסוף. אני בחרתי בנושא שהוא קצת אחר, אני מקווה. אני חושבת שכולנו, רובנו, גם אני, עסוקים רוב היום בלמכור שירותים, למכור מוצרים, להסביר לצרכנים שלנו, צרכנים שלנו זה אתם ואני, כן? זה לא אנשים שחיים על מאדים ועל הירח. להסביר להם למה המוצר שאנחנו מוכרים להם בסרט של 30 שניות יעשה אותם יותר יפים, יותר חכמים, יותר צעירים, עם פחות קמטים, יותר רזים, יותר מאושרים וכולי. ואני דווקא בחרתי להתמקד בשני קמפיינים שמדברים על תופעות חברתיות, על מהלכים חברתיים, על איך אפשר להניע מהלכים חברתיים. האמת היא שבהתחלה רציתי לדבר על מהפכת הקוטג', אבל הנחתי שכבר תחנו את זה איתכם מספיק. ובחרתי לדבר על שני קמפיינים שבאופן אישי השפיעו עליי. זאת אומרת, שני סרטים שאני קיבלתי לווטסאפ האישי שלי ועשו אצלי איזשהו שינוי. וצריך לקחת בחשבון שהם עובדים כמעט כמו קמפיינים רגילים שמוכרים לנו קוטג', שמפו, גבינה צהובה ומים, אבל יש איזשהו טוויסט ששווה לזכור אותו. אז המטרה של הקמפיינים שאני אציג היא באמת להניע מהלכים חברתיים, שני מהלכים שונים, והשיטה שבהם הם עובדים, שני הקמפיינים האלה, זה בעצם לשקף איזושהי מציאות אמיתית שקורית, פשוט לגרום לנו לפקוח את העיניים ולהסתכל על משהו שנמצא שם, אנחנו לא כל כך רואים אותו. בדרך כלל עושים את זה על ידי פנייה לרגש, האמת שהיום גם בנקים ומשקאות מוכרים לנו עם פנייה לרגש, אבל פה זה קצת יותר עובד בעיניי, ולהעלות מודעות לאיזשהו משהו שהוא קיים. אז הקמפיין הראשון נקרא Why Not, הוא קמפיין שהתרחש בארצות הברית. יש פה הורים לילדים? נראים לי נורא צעירים. יש? חוץ ממך? הצלם. סבבה. טוב, אז לא חשוב. תהיו הורים לילדים מתישהו, ואתם גם ילדים להורים. אנחנו בעצם רואים סביבנו כל הזמן ילדים שמתמודדים עם כל מיני סוגים של קשיים. OCD, ADD, אני יכולה להגיד לכם, בכיתה של הבת שלי, היא די חריגה, כי 80% מהילדים יש להם מערכות זמן, הם עושים מבחנים בעל פה, זאת אומרת, מה שפעם היה, כשאני הייתי ילדה, כיתה ריגושית, כיתה טיפולית, היום זה כבר, זאת אומרת, אין כמעט הבדל בין הילד שפעם היה חריג לילד שהיום הוא רגיל. ומה שקרה זה שמערכות החינוך לא כל כך התקדמו ביחד עם הדבר הזה. זאת אומרת, כיתה זה עדיין כיתה, 30 ילדים יושבים באיזושהי צורה עם מורה שמדברת אליהם כמו שהיא דיברה אליי. ובעצם מי שעומד מאחורי הקמפיין הזה, שתכף תראו אותו, הבין שהאופן שבו הילדים האלה יהיו מטופלים עכשיו בבית ספר, ישפיע על האופן שבו הם יצליחו כבוגרים. ולמרות שאנחנו הרבה פעמים חושבים שההשפעה הגדולה ביותר על הילדים היא מההורים ומהחברים, הם חקרו ומצאו, אני חושבת בצדק, שההשפעה הגדולה ביותר באה בעצם מבית הספר ומהמורים. ושבגילאים הצעירים בעצם למורה יש את ההשפעה הגדולה ביותר על הילד. אז מה הם עשו? בעצם פנו לילדים אמיתיים עם הפרעות כאלה ואחרות שהן מאוד מאוד קטנות, זאת אומרת לא איזה דברים שהם נורא חריגים, והזמינו כל ילד לכתוב מכתב למורה שלו, למורה הפרטי שלו, בשפה שלו, בכתב היד שלו. לקחו את המכתבים האלה ועשו מהם סרט. אני את הסרט הזה קיבלתי בוואטסאפ, לא זוכרת אם זה גן פשוש או גן חבצלת, אבל קיבלתי אותו בוואטסאפ. כל הילדים בקמפיין הזה, אני אראה לכם סרט אחד מתוך הרבה, אבל כל הילדים הם ילדים אמיתיים, שכתבו דברים אמיתיים, בלי עריכות. והמטרה הייתה בעצם להעביר את המסר הזה הלאה לעוד מעגלים חברתיים נוספים. Dear teacher, I know it doesn't always seem like it, but I really do want to listen and learn. Just my brain. It's kind of different. So this is what I'd like you to know about me. I have to move, or I really can't pay attention. Even though I'm not looking at you, I can still listen to what you're saying. If you tell me, sit up straight, now I have to use all of my brain to do just that. It makes me feel sad when you tell me to try harder,
even though I've already tried as hard as I can. I actually listen better when I'm rocking in my chair. When you give me a bunch of directions, I start to think, I will never remember all of this. Sometimes my mom or dad ends up doing all of my homework. So here's how you could maybe help. Let me get up and move while I'm learning. Let me look wherever I want when you talk to me. Let me rock or slouch in my chair. No matter what, please don't take away my recess. Give me help, I can do all by myself. Make directions very short. Just ask me, what does your brain need right now? And one more thing. My brain might be different than yours, but it's still amazing. Sincerely, your student. Your student. Your student. Your student. אוקיי, זה פחות קמפיין שמדברים עליו בתוצאות של כמה מכרנו יותר וכמה התדמיות עלו, אבל בכל זאת התלבטתי והחלטתי כן לתקשר עם החבר'ה האלה ולחפש מה היו התוצאות של הקמפיין. אז 17 מיליון צפיות, מספרים שלא יודעת מי יכול להגיד שהוא חתום על דבר כזה. הצפיות פה הן גם נורא ממוקדות, זאת אומרת, אני מניחה שמי שאין לו ילדים לא קיבל את זה לוואטסאפ, נכון? זה לא עלה לו בפייסבוק. זה רץ בפייסבוק, אז ראיתם? אוקיי, חשיפה ביותר מ-60 מדינות, הגיעה אפילו לישראל. אלפי תגובות מאנשי חינוך, מהורים, מבני נוער, ממשפחה, מילדים, ממטפלים. ולמרות ההבדלים בשפות, עדיין אנשים הבינו שבאמת אפשר לטפל, לשלוט במוח, ללמוד איך אפשר להתנהל, וכל אחד עם המגבלות שלו בעצם יכול לפרוץ גבולות ולהיות מדהים בפני עצמו. אז זה דבר אחד, ואני אחזור אחר כך ללמה זה מדהים בעיניי. הקמפיין השני הוא קמפיין ישראלי דווקא, והוא נקרא מה חושבים על הילד שלי, או מה אתם חושבים על הילד שלי. אני מניחה שגם את זה ראיתם עובר בוואטסאפ. בעצם מה שעשו פה זה לקחו הורים אמיתיים, עם ילדים אמיתיים, והושיבו אותם מול האינטרנט, ונתנו להם לקרוא מה חושבים על הילדים שלהם. אני יכולה להגיד לכם שכשאני קיבלתי את זה בוואטסאפ, חזרתי הביתה בערב, לקחתי את הטלפונים של הבנות שלי, שכנעתי אותם להגיד לי מה הסיסמה, נכנסתי והתחלתי לקרוא מה הולך שם בוואטסאפ הכיתתי, והייתי בהלם. אתה תמיד חושב שאתה יודע הכל על הילדים שלך, כולנו, אני תמיד אומרת לעצמי, אני לא בבית, אבל אני מה זה מעורבת, אני מתקשרת כל יום בשתיים בצהריים, אני שואלת אם אכלת ואיך היה בבית ספר, ואומרים לי כיף. אבל כשאתה נכנס לתוך הוואטסאפים האלה, לתוך האינסטוש, לתוך הסנאפצ'אט, כל הדברים שיש להם שם, אתה בשוק. גם אני, כאימא, הייתי בשוק. ובעצם מה שהלכו ובדקו ומצאו זה שהאחוזים האלה שאתם רואים פה, 9, 11, 10 אחוז מהילדים בגילאים האלה סובלים מאלימות דיגיטלית. עכשיו, מה זה אלימות דיגיטלית? זה כל מיני דברים. זה כמו שאני יודעת, הטרדה מינית זה לא רק אונס, אז אלימות דיגיטלית זה כשכותבים על הילד שלך שהוא מטומטם או מכוער או אידיוט או שמן. בכל מיני אפליקציות סלולריות שונות. יש גוף בישראל שנקרא ועדה לזכויות הילד, בשיתוף עם הכנסת ואיגוד האינטרנט הישראלי. כמו שאמרתי, הלכו, אספו ילדים אמיתיים, הורים אמיתיים, פשוט הושיבו אותם בחדר מול האינטרנט. אז אני רוצה להראות לכם בסרט קצר מה הם ראו שם. זה הכל אמיתי. אהלן. היי. מה שלומך? בסדר. המצלמה שלך? זה? אבא שלי הוא ברוך, הוא סוג של עובד כזה בצבא. אמא שלי לא יותר מדי מעורבת בעניינים הווירטואליים שלי. אני חושבת שהיא מוחקת את התגובות הלא טובות בלילה. את רוצה שאני אקרא לברוך? כן. שלומך? בסדר גמור.
שלום, מירי ואלין. שלום. אנחנו הולכים להראות לך עכשיו דברים שכתבו על הבן שלך ברשת. את צריכה לקרוא אותם בקול. אוקיי. מוכנה? מוכן? כן. זה לך עצבן אותי? נראית כמו סנאי. אני מרחמת עלייך, יא מסכנה עלובה. הילד הזה פשוט לא מצחיק, אל תעשו לו לייק, האוזניים שלך מוזרות. את מתאפרת כמו ילדה אוטיסטית, בת 3. אם הייתי בכיתה שלך, הייתי עושה עלייך חרם. מכוער ברמות מגילות, איכס, יא הומו. לא הבנתי אם זה בן או בת, ממש מכוערת. וואי, קשה לי לא להגיד. יו, האלין הזאת פשוט פרחה. תראו איך הוא מתנהג. כאילו קוקסינל ומי שמגן עליו מניאק. הילדה הזאת פשוט נראית אומללה, ואימא שלה סתומה. יא תינוקת, תפסיקי לגעת במגירה טיפור של אימא, או שאבא ייתן לך מכות. איזה טעם נוראי יש לאלין הזאת, פקצה מפגרת. היא נראית כמו שימפונזה, איכסה. זה גרוע מאוד. איזה מילים. אני בטוח שנחשפה לזה לפני אולי. לא נחשפתי לזה. איך זה הרגיש? אלין, לא עשיתי לכם כלום. אלה הילדים שלנו. בואו נשמור עליהם גם ברשת. אני ראיתי את זה אולי 50 פעם, וכל פעם זה כמו לקבל בוקס בבטן. אז זה הקמפיין. קיבל מעל 200 אלף צפיות ביוטיוב. בניגוד לקמפיינים רגילים שלנו, שבהם אנחנו מנסים למכור, כמו שאמרתי, לא יודעת, מוצר צריכה, קווי אינטרנט, ואנחנו בודקים את חברות המדיה שלנו ושואלים אותם אם היה ריץ' 3 או ריץ' 72. זה סרט שצריך לראות פעם אחת, בעיניי, כדי לחזור הביתה, להושיב את הילד שלך ולבדוק מה קורה איתו. ולכן גם המדדים, כשאנחנו מסתכלים על קמפיינים חברתיים, הם מדדים אחרים. אז מה בעצם משותף לשני הסרטים האלה, מעבר לזה שבעיניים באמת ככה קצת עושים קווץ' כזה במאיים? כשיש לנו מסר שהוא טוב, מסר שהוא נכון, וזה עוד פעם, זה אני מאמין שלי, לא חייבים להסכים איתי, הסיפור הזה של Keep it simple הוא בעיניי קריטי. תסתכלו בברייק פרסומות היום בערב, בחדשות, בפריים טיים, אתם תראו שכדי למכור, לא יודעת, לוויין או קו אינטרנט או משקה או תחבושת, מפיקים סרטים, נוסעים לאלפים, מצלמים עם 14 מצלמות רחף, זה בסדר. אבל כשיש מסר שהוא פשוט והוא נכון והוא טוב, ככל שזה יהיה יותר פשוט, ככה הוא יבוא יותר קל. כשאת מקבלת, כשאתה מקבל מתנה שאתה נורא רוצה, לא צריך לעטוף אותה באלף צלופנים וניירות כסף. זה מסר אחד ככה ממני אליכם. לא תמיד צריך לעשות דברים נורא אפיים, הפקות ענק, לזכות בכל מיני פרסים. יש מסרים שאם אומרים אותם פעם אחת, הם עוברים. זה אחד. הטסטימוניאל של הסוג הישן והטוב, של אנשים אמיתיים,
לא כתוב למטה המציג אינו רופא, המציג אינו רוקח, המציג אינו אסטרונאוט, המציג הוא ילד אמיתי. הילד שלי, הילד שלכם, האמת לפעמים גם יכולה לעבוד. סוג של אופציה. ציניות וסופרלטיבים, זה העבודה שלנו. אנחנו באים בבוקר למשרד, אנחנו מנסים לחשוב מה הסופרלטיב שיכול לתאר הכי טוב את המותג שלנו. כשמשהו נכון, כשיש איזשהו שפיץ אמיתי, שיווקי, נכון, כשהדבר הוא יפה, כשהדבר יש לו איזושהי אפקטיביות אמיתית מוכחת, לא חייבים להיות צינים, לא חייבים להשתמש בסופרלטיבים. כמו שאמרתי, האמת זאת גם אופציה. גם בחיים וגם בשיווק. אז כמובן שלא כל המוצרים ולא כל השירותים יכולים לעמוד בקריטריונים האלה, אבל תאמינו לי שיש כאלה שכן. ותמיד, תמיד תנסו לעשות את זה הכי פשוט שיש. תשקיעו את הכסף בלהעביר את המסר ולא בלייפות אותו. זה ככה המסר שלי אליכם. נדמה לי שזה השקף האחרון. אז תודה.